בוריס לייפר מציג תערוכת יחיד בגלריה העירונית בבית יד לבנים ברעננה. הוא בוגר האקדמיה לאומנויות בסנט פטרסבורג, הוא גם צייר של תפאורות בתיאטרון הרוסי, כששני הכישורים האלה שלו הביאו אותו לצייר ציורים מבוימים בסגנון היפר-ריאליסטי. אומנות היפר-ריאליסטית בעצם מנסה לחקות אחד לאחד את הטבע. במאות ה-17-18, שבה ציירו אומנים בעיקר בהולנד, טבע דומם, לא הייתה מצלמה. הם ניסו להנציח רגע קיים, או תיאור של טבע דומם באותו מצב. מה קורה עם הציורים של בוריס לייפר היום במאה ה-21 שכבר יש מצלמה? מסתבר שהציור ההיפר-ריאליסטי תפס תאוצה במיוחד ב-15 השנים האחרונות גם בארץ. ועל אף שיש לנו את המצלמות הכי משוכללות, מנסים האומנים ליצור בעבודה של דם, יזע ודמעות, במכחולים ובצבע מאוד מדויק, את אותה סצנה שהם מביימים, כאילו שצילמה אותה מצלמה. אני חושבת שזה מראה על סוג של מיומנות מאוד מאוד גבוהה ומקצועית של ציירים, שאליהם כמובן שייך גם בוריס לייפר, ובזה גדולתו. אין ספק שבבחינת כל הציורים שמוצגים בתערוכה, נוכל למצוא שלוש סוגות באומנות. יש לו כאן ציורים של דיוקנאות, ציורים של טבע דומם וציורים של נוף פתוח. ובין כל שלוש הסוגות האלה יש מחנה משותף של מוטיבים של חיים ומוות. בציורי טבע דומם מנסה בוריס לייפר לייצר סצנות מבוימות. הוא מביים את אותה סצנה על שולחן או על מדף. בקומפוזיציה שמתאימה לו, הוא מתעד אותה בצילום, ואחר כך הוא בוחר מבין כל הצילומים שהוא עשה, הוא מתרגם אותה אל הבד. должны быть какие-то впечатления, которые меня зацепили. И когда я строю, пишу натюрморт, прежде чем я его пишу, я ищу предметы, те, которые мне интересны. Если это фрукты, они, как правило, на рынке очень красивые, там можно выбрать. Плюс природа здесь, в Израиле, что можно тут красивые листья подобрать к ним. И потом начинается построение, то есть композиция самого натюрморта. מה שקורה הוא אפקט ממש צילומי, היפר-ריאליסטי. אנחנו ממש יכולים לחוש במרקם של אותם אובייקטים, לחוש את ריחם, לחוש אפילו את טעמם. היו כאלה שיצאו מהתערוכה ואמרו הם רעבים, הם ראו מיני מזונות, זה גרם להם לתחושת רעב. וזאת גדולתו של בוריס לייפר. הוא מתייחס להטלת האור והצל. זו עבודה שדורשת ריכוז, מאמץ ודיוק רב. Прежде всего, муза – это человек, которого я люблю. И это человек – моя жена, которая очень хорошо понимает меня, очень чувствует меня. И мы с ней очень хорошо друг друга понимаем. Она как бы – это гармония, которая есть между ней и мною, и которая помогает создание атмосферы и красоты в картине. התחושה הראשונית של כל מי שנכנס לתערוכה, הוא חושב שזו תערוכה של צילומים. התערוכה של בוריס לייפר היא מתעתעת. במראה ראשון חושבים שאלה צילומים. כשמתקרבים אליהם, פתאום מגלים שזה שמן על בד, ואז באה הפתעה גדולה, ויחד איתה הערכה לגבי הצייר שהגיע למיומנות כזאת גבוהה בציור שלו. אני מציעה שאולי תת כותרת לתערוכה של בוריס לייפר, בוריס לייפר מנציח את הטבע אחד לאחד.